משעמם לי. מה אני אעשה היום? אולי אני אשמיט את העמלקים. לא. אולי אני אוכל גלידה. לא. אולי אני אשבת את היהודים. כן! אני אשבת את היהודים. רעיון מצוין! איזה חל. תבני! יותר מהר! גם אתה! מהר! יותר! מהר! תבנו! תבנו! זהו. אולי תעברי לי כבר בבית? נו, אמא! אל תתחצפי! אני רוצה שתוציאי את הזבל ואחר כך תקחי את משה ותזרקי אותו לנילוס, לנהר! טוב. אתם יודעים מה? אני לא הולכת לזרוק אותו לנהר. זה אומר את הלקח. מה זה הדבר הזה? תמחזרו. תראה מה מצאתי בחוץ. מה זה? אוי, נמאס לי מהחיות מחמד האלה שלך. כל הזמן, חיות מחמד. אבל הוא ממש חמוד, תראה. whatever. אני אקרא לו פלאפי. לא משה, תקשיב לי. אני אלוהים. תבחר את הדבר השני. כן, זה. הם מדירים. קדימה. יותר מהר, אין לנו זמן. אוי, אני חייב לברוח. אני חייב לברוח. משה, זה אלוהים. לך תציע את בני ישראל. טוב, בסדר. זה דם. סרדיני! סרדיני! פחד! לא, הפרה שלי, רציתי לעשות ממנו סטייק. שתי המכות הבאות, שכין וברד, צונזרו עקב חוסר בתקציב. הרבה! מי חיבה את האר? לא! היי, השעה לישון, 12 כבר. לא! תראה מה עשית! עכשיו הבן שלי, השני, הולך להיות המלך! והוא מאמין בדברים מגוחכים! כמו זכויות, אתה מאמין זכויות, ובלי עבדות, הוא באמת מאמין בזה! ספי רע! רע! משה, מה נעשה? נלך מסביב! אוקיי, נו. חציתם את ים סוף! וזהו סופו של המעשה במשה פלאפי. בואו נאכל! רגע, אבל לא סיימנו את ההגדה. נו באמת!